טוב, שלום לכולם, בוקר טוב. אני גאה להציג היום לקהילת כסף חכם את אלי שביט. את אלי, חשוב לי להגיד שאני הגעתי אליו פחות או יותר לפני משהו כמו חצי שנה, נחשפתי לתכנים שלו, ומאז אני קצת מכור, אפשר להגיד. קראתי לא מעט ספרים שלו, גם אתם מכירים שאני קצת חובב ספרים, ובאמת ראיתי איש, יזם, שבאמת חווה את הכל. הרבה פעמים שומעים סיפורים, כן, הגעתי, נפלתי לבור, התחלתי מאפס, עשיתי זה. לא תמיד זה נכון, אני כן מאוד מתרשם מאלי, שבצורה הכנה שבה הוא מעביר את הדברים, מהרבה מאוד, נקרא לזה, יזמים שאנחנו מכירים, שגם אני נחשפתי אליהם, גם בעולם ההשקעות, גם בעולם היזמות, שהם כאילו היו אנשים שלמדו אצל אלי. וזה מאוד בגדול, אני מאוד מאוד התרשמתי ממנו, וכשאלי הציע שאפשר לעשות ראיון איתו, במיוחד לקהילת כסף חכם, אז קפצתי על ההזדמנות בשתי ידיים, ואני בטוח שיש להרבה מאיתנו מה ללמוד, ולשמוע על דרך מופלא, ולראות איך אנחנו יכולים גם ליישם כמה דברים משלנו. אז בוקר טוב אלי, מה נשמע? בוקר טוב, בוקר טוב. צדקתי בהקדמה או פספסתי קצת? תמיד מעניין אותי לשמוע מה אנשים חושבים עליי, זה בסדר. אוקיי, אז אספנו כמה שאלות מאנשים בקהילה, ורצינו באמת לשמוע מה דעתך. אז השאלה ככה הראשונה שעולה לכולם, כי יש לא מעט אנשים שהם נקרא לזה משקיעים פסיביים, או לא יודעים איך להתחיל בכלל את עולם היזמות, ותקועים בעולם של להיות שכירים וכולי. אז נשאלת השאלה, האם יזמות והשקעות הם לכל אחד? לא. בואו נהיה כנים, יזמות והשקעות זה לא לכל אחד. נתחיל מזה שיש הבדל עצום בין יזם למשקיע, כי יזם זה בן אדם שיודע לייצר כסף, משקיע זה בן אדם שיודע לנצל כסף, זאת אומרת להשתמש בו ולהפוך אותו לעוד יותר כסף. בידיים של יזם, כסף זו תוצאה שהוא מגיע אליה, בידיים של משקיע כסף זה כלי שעל ידו הוא יודע לעשות עוד כסף, כך שבו קודם כל נפריד את שני התחומים האלה. אני תמיד אומר לכסף יש שלוש מיומנויות שצריך לדעת אותם. אחד זה יכולת להרוויח, שתיים זה יכולת לשמור, ושלוש זה יכולת להכפיל את הכסף, זאת אומרת לעשות ממנו יותר כסף. וזה שלוש מיומנויות שונות לגמרי. בן אדם שיודע להרוויח ממש, ממש, לאו דווקא, הוא יהפוך למשקיע מוצלח, או לאו דווקא בכלל יוכל לשמור על הכסף, כן? אני מכיר לא מעט אנשים שמרוויחים סכומים מאוד יפים, אבל בסופו של דבר, בסוף יום, בסוף חודש, נשארים שוב עם קופה ריקה. המון אנשים כאלה, כי אנשים אין להם את המיומנות הזאת לשמור על כסף. זה צריך ממש ללמוד לעשות את זה. אני מכיר גם לא מעט אנשים שיש להם כסף, אבל הם לא יודעים מה לעשות איתו הלאה. לא קל להיות משקיע, כי זה צריך לדעת דברים אחרים, לא איך להרוויח, כן? אז ככה שממש לא לכל אחד מגיע להיות יזם ומשקיע. מישהו צריך לעבוד. הכל בסדר, אני לא ציני, ממש לא, אני לגמרי אמיתי, כי תשמע, מתוך כמה אנחנו? 9 מיליארד אנשים בעולם, יש בסך הכל, בסך הכל, כן? משהו כמו 50 מיליון מיליונרים, זה הכל, זה פחות מ0.5%. וזה אומר משהו, כן? זה אומר שלא לכולם זה יש את הזכות הזאת ויש את המזל הזה להיות יזם או משקיע, שמשקיע זה דרגה עוד יותר גבוהה מיזם, והכל בסדר, מי שצריך לעבוד, מי שצריך להיות יזם, מי שצריך להיות משקיע,
כך שהתשובה היא חד משמעית לא. אוקיי. אז אני אשאל שאלת המשך. אז עכשיו יש בן אדם שהוא לצורך העניין שכיר או עצמאי קטן, אז ואין לו הרבה כסף, יש לו 50,000, 100,000, זה בכלל שווה לו לצאת לדרך, או שיש לו כאילו, או שזה בכלל לא אפשרי עבורו? זאת אומרת, החצי אחוז הזה, אולי זה שמור רק לאנשים, לא יודע, עם ירושות גדולות, או שזכו בלוטו, או כל מיני כאלה דברים. לא ירושות ולא זכויות בלוטו, זה מה שקובע. להפך הייתי אומר, אם בן אדם קיבל את הכסף בירושה, רוב הסיכויים שהוא לא יעשה איתו שום דבר הגיוני, כי אין לו ניסיון של יצירת הכסף הזה ושל שימוש בכסף הזה, כן? אלא אם כן, הורים שלו דאגו כדי שהוא ילמד לעשות את זה. לגבי השחייה בלוטו, המצב עוד יותר גרוע, בן אדם, כיוון שאין לו שום ניסיון, לא רק שהוא מפסיד את הכסף, ברוב המקרים, כן? זו סטטיסטיקה די בדוקה, די ידועה לכולם, לא המצאתי פה שום דבר חדש, כן? ברגע שבן אדם זוכה לטוד, לא בלוטו, 98 מתוך 100 אנשים שזכו בלוטו, מפסידים את הכסף תוך 3 שנים, ועוד נכנסים לחובות, כי אין להם את המיומנות השנייה הזאת שאמרתי, מיומנות לנהל את הכסף, לשמור עליו ולעשות איתו משהו, אוקיי? ככה שהעובדה עצמה שיש לך כסף, או שקיבלת אותו בצורה כזו או אחרת מאיפשהו, לא אומרת כלום, שום דבר, על הצלחה העתידית שלך, כלום. אוקיי, בן אדם שיש לו, עכשיו לשאלתך, כן, בן אדם שיש לו עסק קטן, הוא יזם, הוא שם כמה גרושים בצד וכו', האם יש לו סיכוי? כמובן שיש לו סיכוי, כי הוא הרוויח את הכסף הזה בעצמו, הוא יודע מה המחיר של הכסף הזה, הוא יודע כמה קשה צריך לעבוד כדי להשיג את הכסף הזה, אוקיי, אז הוא מבין את המחיר של זה, הוא מבין את הפרופורציות של החיים, לכן כן, כמובן יש לו סיכוי. הבעיה היא ש... עם 50,000 שקל אי אפשר לעשות דבר גדול כלשהו, אבל לפחות אפשר להתחיל לנסות לעשות פיילוטים קטנים, ואני תמיד אומר שברגע שאתה נכנס בתור משקיע לאנשהו, 80%, מינימום 70, מדהים 80%, צריך להיות במשהו יציב בי שהוא ממש פלדה שאי אפשר להזיז אותה, בדרך כלל זה זהב, ו-20% צריך להשתולל טוטלית. למה? זאת גם טעות אגב שאנשים עושים, יש להם 100,000 שקל, את כל ה-100,000 שקל מתחילים לעשות כל מיני דברים, זאת טעות. כי תחום של השקעות זה תחום עם המון סיכונים, זה תחום, למרות שהוא נראה מאוד סולידי ועם הרבה אפשרויות, זה תחום עם ים של סיכונים שאפשר לעשות שם המון טעויות, וככל שתעשו יותר טעויות בתחום של השקעות, כך תגיעו מהר יותר לתוצאות. כי בלי טעויות אי אפשר להבין את התחום הזה. אוקיי, לכן, בערך 20% צריך להגיד כפרה ולשרוף את הכסף הזה, ו-80% לשמור בקרן יציב כמו זהב, למשל. כן? אוקיי. זה לשאלתך. זה, האמת שזה קצת מזכיר את ה, אני מניח שאתה מכיר את נסים טלב, ברבור שחור וכולי, גם שם יש לו המלצה שלו לפורטפוליו, להשקעות, בהחלט קל זה 80-85% סולידי, ואז עם ה-15% האלה אפשר ככה להתפרע ולהיות אקסטרים ולעשות טעויות. שמעתי את השם הזה לא מעט פעמים, אבל לא קראתי את התכנים שלו ולא שמעתי את הבן אדם, לכן אני לא יכול לדבר מה הוא מדבר או לא, אבל זה מה שאני עברתי על בשרי, ואני אומר לכם שאם אתם יותר מ-80%, זאת אומרת לוקחים סיכון על ה-80% האלה, אתם בבעיה רצינית, חבל. כי מה שהזעתם בשבילו, מה שהשקעתם כל כך הרבה כדי להרוויח אותו ולשמור, אתם יכולים לספור תוך, ואתם אפילו לא תבינו מה קרה, תוך שבועות ספורות. הבנתי. כן. אוקיי. ואם גם ככה מדברים על השקעות, אז באמת באחד הספרים שלך, התנ"ך של היזם, אז באמת דיברת על כל מיני
השקעות שעשית, השקעות, יזמות עם, עם שותפים, גם נושא של מכוניות, גם נושא של כן. נדלן. ניסיתי הכל, ניסיתי, כל מה שאפשר במילה השקעות, ניסיתי הכל, לא נשאר מילימטר של משהו שלא ניסיתי. והיו לך גם, אפשר להגיד, גם כמה ניסיונות פחות טובים, שלא מעט... המון כישלונות, המון. בני, אתה לא מתאר לעצמך, מדובר על מזוודות של כסף שהפסדתי. המון. אוקיי, ואחת הסיבות, לפחות ממה שעולה, זה באמת היה נושא של בחירת שותפים פחות טובה, נקרא לזה ככה. כן. אז יש לך אולי איזה טיפים איך לבחור, נקרא לזה, אנשים שכדאי לעבוד איתם בשיתוף פעולה, אנשים שכדאי להשקיע איתם, איך כאילו, איך לבחור? הבנתי את השאלה. בוא נבדיל בין מילה שותף לבין משתף פעולה. יש כאן הבדל עצום, בסדר? כי הזכרת בשאלה שלך את שני הנושאים האלה, ויש כאן הבדל עצום. כי שותף זו חתונה קתולית לכל החיים, או שאתם נפרדים או שאתם מתים ביחד. כן? וזאת בעיה. עדיף לעשות שיתוף פעולה, זה אומר שיש לזה התחלה, יש לזה סוף. מתי זה מתחיל, מתי זה נגמר. זאת אומרת, עשינו של פרויקט ביחד, שותפות הסתיימה. זאת אומרת, שיתוף פעולה זה הסתיים. אוקיי? כדאי מאוד לקבוע יעד כלשהו מלכתחילה. נגיד, אני ואתה מתחילים איזשהו פרויקט, הגענו למיליון דולר, ואחרי זה אנחנו אומרים שלום אחד לשני. אוקיי? זאת אומרת, גם אתה יודע מתי זה נגמר, גם אני יודע מתי זה נגמר, אנחנו יודעים כמה זמן אנחנו צריכים להיות ביחד, וזה הרבה יותר נעים לעבוד עם בן אדם, כאשר אתה יודע שהוא לא שותף איתך לכל החיים. כן? פרויקטים כאלה עדיף שיהיו לא יותר משלושה חודשים. עדיף חודש. עוד יותר עדיף חודש. אוקיי? זה אידיאלי, מושלם. חודש, כי אתה יודע, אנחנו עושים משהו ביחד, סיימנו, ביי, להתראות. הכל טוב. שותפויות ארוכות, ראיתי המון בחיים שלי, קודם כל גם לי היו לא מעט שותפים, וגם לסטודנטים שלי, בלי עין הרע, 8,000 סטודנטים. מספיק אנשים כדי לעשות עליהם ניסויים וניסיונות, נגיד כך, כן? והיו במקרה הטוב שתי שותפויות שהם נמשכו תקופה ארוכה של זמן, אבל ככל שמסתבר, גם אחרי תקופה ארוכה של זמן, גם אחרי עשור, שותפויות האלה מתפרקות, ואנשים לא מרגישים טוב, לא מרגישים טוב אחד עם השני. ככה ששותפות מילה שאני לא אוהב. שיתוף פעולה, כן. לגמרי, כן. אוקיי. אז איך באמת, נגיד, איך בוחרים מישהו לעשות איתו שיתוף פעולה מוצלח? איזה קריטריונים צריכים להיות לנו כשאנחנו באים עכשיו לבחור מישהו לעשות איתו שיתוף פעולה? כן. תראה, בדרך כלל גישה מוטעת היא כאשר אני חזק במשהו ובוא נמצא מישהו שאני חלש בו, בדבר הזה, וכדי שאנחנו ביחד נרים את הדבר הזה. זאת טעות. שם בדיוק הטעות. כי אם אני חזק במשהו, אני צריך למצוא מישהו שחזק כמוני במשהו ספציפי הזה, ואז אנחנו נרוויח הרבה יותר. כי אנחנו מבינים אחד את השני, כי אנחנו חזקים במשהו אחד הזה, אוקיי? כי אנחנו יכולים לעשות... זאת אומרת, נגיד, אם יש לי הצלחות בנדלן, ועסקאות כלשהם בסוג ספציפי, אני צריך למצוא מישהו שגם חזק בתחום הזה, וחיבור של כוחות האלה ייתן לנו פי 10 יותר אפשרויות. ולא לחפש במה שאני חלש, ושם כמו נכה לשים איזשהו מקל לנכה. אוקיי. רוב השותפויות הם כאלה, הם מחפשים, אני חלש בשיווק, בוא נמצא איזשהו מישהו בשיווק. אני חלש במחירות, בוא נמצא איזשהו מישהו במחירות. או שאני חזק במחירות, בוא נמצא איזשהו מישהו שייצר. לא. אם אתה חזק במחירות, אתה צריך למצוא מישהו שגם חזק במחירות, ואחרי זה למצוא איזשהו מישהו שמייצר בשבילכם, בשביל הקבוצה שלכם את המוצר, ואתם כבר עושים מהמוצר הזה ניסים ונפלאות. אוקיי? כי חיבור של שני אנשים חזקים באותו תחום נותן לא כפול 2, נותן כפול 10. שם נמצא רוב הכסף. כן. אוקיי. אם כבר הזכרת באמת את המחירות, אז
מישהו שהוא גרוע במחירות לא יכול להיות יזם? כאילו זה תנאי מקדים? מחירות זה חלק משמעותי של יזמות. תסכים איתי שיזמות זה על כסף, זה לא על נדיבות, זה לא על לשנות את העולם וכל מיני שטויות מהסוג הזה, זה לא, זה קודם כל כסף, אוקיי? כי עסקים זה כסף. בואו נהיה כנים אחד עם השני, כן? כי אם אתה מקים לא עסק אלא, זאת אומרת, אין לך מטרה להרוויח כסף, אז תקים עמותה ללא כוונת רווח, כן? מלכר, קוראים לזה, ולך תהנה מהחיים. אל תשגע לי פה את השכל שאתה כאילו יזם, אתה לא. אוקיי, אם אתה יזם, נושא ראשון זה כסף. וצריך להסכים עם זה, צריך להבין את זה, ואז לשים את זה בראש הפירמידה, את המחשבה הזאת, ומשם כבר להוריד את כל המחשבות ואת כל הפעולות שלך. הכסף נוצר בעסקים אך ורק ממחירות. אוקיי? אין פה דרך אחרת, אוקיי? אני לא מכיר דרכים קסומות וסודיות איך לייצר כסף בעסק בלי מחירות. לכן, אם בן אדם לא אוהב למכור, קשה לו למכור, הוא לא יודע לשווק, הוא שונא לשווק, הוא שונא לעבוד עם אנשים, דרך מוצלחת בעבודה שכירה, או באיזשהו מקום אחר. אין לו מה לעשות בעסקים, חד משמעית. חד משמעית. צריך להבין שעסק זה מחירות. בלי מחירות אין עסק. אוקיי. כן. ואם באמת גם מדברים על, נקרא לזה יזמות, אז חוץ מהנושא באמת של, גם בהקשר של כסף, גם בהקשר של יזמות, להיכשל הרבה, להיכשל מהר, כמה מזל אתה חושב שהוא פקטור בעולם הזה, כאילו מבחינת היכולת להצליח, כמה צריך מזל? נתחיל מזה שכן צריך מזל. כן צריך פה איזשהו מישהו, כן, גדול יותר ממך שעומד מאחוריך ושומר עליך, כן? לא יודע, מלאך, אלוהים, בורא העולם, היקום. וכו' וכו'. כן, יקום וכו'. כן צריך מזל, אבל הכמות שלו היא כל כך קטנה ביחס למה שאתה צריך לעשות, בוא נגיד אחוז אחד, 2% מקסימום של מזל שצריך, וזה יש כמעט לכל אחד. היית אולי במקרה, היית ברומא, בוותיקן? הייתי. יופי. ראית את הקפלה של מיקלאנג'לו, איפה שכאילו מצויר שם אלוהים עם יד ככה, עם אצבע של בחור הזה שמיקלאנג'לו צייר? אתה יודע את הסוד של התמונה הזאת? לא, אלוהים שם עם אצבע מתוחה עד הסוף, ככה. ומיקלאנג'לו, הבן אדם, הוא עם אצבע טיפה מקופף. זה אומר שאלוהים עשה בשבילך את המקסימום. הוא בא לקראתך עד הסוף. אבל אתה צריך לפחות לאשר אצבע, לפחות כדי שיקרה המגע הזה. לשבת ולחכות שיקרה משהו מעצמו, לא יהיה מזל. מזל זה כאשר אתה פועל, עושה משהו, ואז גם היקום, גם הסביבה, כל אחד וכולם באים לקראתך, כן, כדי לתת לך את מה שאתה רוצה. אבל אם אתה יושב ומקטר, וכולם אשמים, ואני לא רוצה לעשות כלום, וכולי וכולי, אוקיי, אז שמע, הבחירה עדיין בידיים של בן אדם, מה הוא יעשה עם החיים שלו. אוקיי. בכמה שנים האחרונות, באמת כמו שאמרת, אז עזרת להרבה מאוד אנשים להפוך ליזמים, וכל אחד מהם הוא אפשר להגיד תחום שונה, נישה שונה. השאלה היא האם באמת יש כאילו איזושהי נוסחה כזאת או משהו כזה שאפשר להגיד אוקיי בסדר, לא משנה איזה תחום, לא משנה מה אתה רוצה להשיג, אם תעשה 1, 2, 3, אוקיי, בסדר, אני יכול להביא אותך מנקודה A של כזו, להיות בגודל מסוים, להיות מגה סטאר או משהו כזה בתחום שלך. כן. תראה,
למגה סטאר לא כולם יהפכו. אני גם כתבתי על זה בספר, גם אומר את זה הרבה מאוד פעמים. לא כל אחד יזכה לדבר הזה להיות מגה סטאר, כי להיות מגה סטאר, כדי להיות מגה סטאר, צריך לשלם מחיר מאוד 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 גבוה. והמחיר הזה זה זמן שלך, זה אנרגיה שלך, זו בריאות שלך, זה מחשבות, לילות לנו שינה וכו' וכו'. לא כל אחד מוכן לשלם את המחיר הזה, למרות שכולם אומרים, כן, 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 לא. לא, כאשר זה מגיע לתכלס, בן אדם מעדיף לצפות בסרט, להיות עם משפחה, לגדל ילדים, לרצות את האישה, לעשות עיסוי, וכו' וכו'. זאת אומרת, יש לו פריוריטיס שונים. מי שרוצה להיות כוכב על, צריך לעבוד כמו חמור כדי להגיע לשם, אוקיי? אומנם, זה לא אומר שלא כל אחד יכול להפוך ליזם. לגמרי, לגמרי, כל אחד שרוצה, כן, שרוצה ומוכן ליישר את האצבע הזאת, כן, לקראת, לעשות משהו, לגמרי יכול לפחות להתחיל להרוויח פי שתיים ממה שהוא מרוויח בעבודה השכירה שלו, כן, זה מינימום, פי שלוש, שזה כבר מספיק, אוקיי? אם אתה בתור גבר יכול להרשות לעצמך שאשתך לא תהיה חייבת לעבוד, לא שהיא כאילו לא תלך בעבודה בשבועת, לא, לא לזה אני מתכוון, שהיא תעבוד, שתעבוד לבריאות, אבל שלא חייבת לעבוד. ואתה יכול לפרנס את המשפחה שלך, שיש לך, אתה יכול להרשות לעצמך, שאין לך לא ילד אחד, אלא שני ילדים, שלושה ילדים, ארבעה ילדים. זאת אומרת, להכיל מספר אנשים, לפרנס את המשפחה הזאת. זה כבר הישג עצום, לפי דעתי. כי עם משכורת ממוצעת ישראלית, נכון להיום, אתה לא יכול להרשות לעצמך כזה דבר. בן אדם שמרוויח 7, 8, אפילו 10 אלף שקל בחודש, הוא לא יכול להרשות לאשתו לא לעבוד, היא חייבת לעבוד. הוא לא יכול לגדל שני ילדים עם משכורת של 10,000 שקל. זה בלתי אפשרי, נכון? וככל שהמצב מתקדם יותר, כך המצב נהיה גרוע וגרוע יותר. הכסף מאבד את הכוח ואת הערך שלו. לכן, אם הגעת למצב שאתה מרוויח, בן אדם אחד עושה 40, 50, 100,000 שקל בחודש, זה כבר הישג עצום. זה כבר הישג מטורף שאתה יכול להרשות לבני משפחה שלך לא להיות מכורים למישהו אחר, לגדול במקומות נורמליים, לחיות באקולוגיה סביבה יותר, לאכול אוכל יותר בריא וכו'. אוקיי, וזה לא דורש מיליארדים או מיליונים, זה לא דורש ממך להיות מיליונר. מבין אותי בני? אז ככה ש... ולהישגים כאלה, לגמרי, לגמרי, 80% מתוך כל האנשים שמתחילים את העסק לגמרי יכולים להגיע. לא 50 ולא 100,000 שקל בחודש, זה לא סכום שאפשר ליפול ממנו. זה סכום שלגמרי אפשר להרוויח עם מאמץ מסוים, בלי לשרוף את עצמך בסוף. אוקיי? אוקיי. אז אני שנייה רוצה לחזור לנקרא לזה נוסחת קסם. אז לצורך העניין... היא כאן. נוסחת הקסם שאתה מחפש היא כאן. זה ספר חדש, כתבתי אותו, איך תוך 3 ימים להפוך מעובד שכיר ליזם. ספר לא לכסף, אתם יכולים להיכנס לכאן, liishavit.com, ויש שם את כל הספרים שלי, VNR, יש כבר 4, ובקרוב יהיה עוד. יש שם את כל הספרים שלי, בחינם, בלי צורך להירשם, בלי צורך לשלם וכו'. תיכנסו, תקראו לבריאות. אוקיי. ומי שיגיע אליי לכפר שביט, גם יקבל את הספרים האלה במתנה. אוקיי, מעולה. יש שני נושאים שבאמת נגעת בהם, עכשיו כשדיברנו, אחד מהם זה קצת על האינפלציה, שנדבר על זה עוד מעט. והנושא השני זה באמת הנושא של אישה וילדים וכולי. עכשיו, מהניסיון שלי, בדרך כלל, בני הזוג לא נמצאים באותו מיינדסט, בעולם של השקעות, בעולם של יזמות, בדרך כלל יש אחד כזה שיותר מוביל, אחד כזה שיותר, אז האם בשביל, נקרא לזה, בתור משק בית, האם כאילו באמת צריך ששני בני הזוג יהיו באותו ראש, באותו לבל, בשביל להצליח, או שזה נידון לכישלון, אם לא כולם נמצאים באותו הראש?
ממש לא, ממש לא נידון לכישלון, זה פשוט, הכל מאוד תלוי באיזה פורמט בחרתם כדי לנהל משפחה. יש ארבע פורמטים לניהול משפחה, יש פורמט פטריארכלי, אני קורא לו, זה כאשר יש גבר כזה, אכזרי בבית ויש אישה מסכנה שמפחדת מתזוזה שלו, זה פרה-היסטורי כזה, כן, שלאישה אין שום זכות לדבר, להביע את הדעה שלה וכו'. זה פחות ופחות קיים בעולם שלנו, ואני מאוד שמח שזה כך. יש אופציה שנייה, זה כאשר מדובר על שותפות, זה כאשר גם גבר וגם אישה הם שותפים, זאת אומרת, אני עצמאי, היא עצמאית, היא עושה מה שהיא צריכה, מה שהיא רוצה, אני בונה את הקריירה איך שאני רוצה, היא יש לה כסף שלה, לי יש כסף שלי, היא עושה ילד ראשון, אני עושה ילד שני. יעני, שותפות מלאה בכל דבר, אוקיי? יש למודל הזה חסרונות, יש למודל הזה יתרונות, אני כרגע לא אכנס לזה, כי זאת לא השיחה. אני כרגע אומר איזה מודלים קיימים. מודל שלישי, זה כאשר יש אישה, פינגווין כזה, חזק עם ביצים, כן? שפותר בעיות, בונה קריירה, ויש לה בבית כלב, ילדים ואוגר. אוגר הכוונה בעל, כן? זה שהיא מממנת אותו, היא מאכילה אותו, הוא שוכב על הספה, לא זז מהספה הזאת וכו'. גם למודל הזה יש יתרונות וגם יש לו חסרונות. זה שלוש מודלים שקיימים, ויש מודל רביעי שמשפחה שלנו כן, מתקיימת לפי המודל הזה, זה כאשר אישה מטפלת בכל מה שקשור לנושאים ביתיים, אוקיי? וגבר זה שמפרנס את המשפחה. זאת אומרת, אנחנו לא שווים, אנחנו לא אחד גדול, אחד קטן, לא, לכל אחד יש פשוט את המקום שלו בחיים האלה, במשפחה, כל אחד עושה את מה שהוא צריך לעשות, אוקיי? ולנו המודל הזה הכי מתאים, לי ולאשתי. אני לא אומר שהמודל הזה מושלם, אני לא אומר שהמודל הזה, כולם עכשיו חייבים דחוף לחיות לפי המודל הזה, ממש, ממש לא. כל אחד שיחשה עם מי שבא לו, עם אוגר, עם שותף, או עם טרוריסט, כל אחד שיחיה איך שבא לו. אנחנו חיים ככה וטוב לנו, כי אני יודע מה אני צריך לעשות, היא יודעת מה היא צריכה לעשות, בלי עין הרע, יש לנו בית קטן וחמוד, 5,000 מרובע בסך הכל, ויש לה מה לעשות בבית, יש לה במה לטפל, יש לה צוות שלם של עובדים, יש לה 4 ילדים לגדל, ולהיות אימא של בית כזה זה וחת עבודה, אוקיי? וחת חתיכת עבודה לנהל בית ענק כזה, כן? ותודה לאל, יש לי מספיק כוח, ידע וניסיון כדי לפרנס את המשפחה הקטנה הזאת. וכל אחד מבין ו... מכבד ונהנה מהמקום שלו. זאת לפי דעתי, לפי דעתי בלבד, במשפחה שלנו זה עובד מצוין. אתם במשפחה שלכם, כאילו כל אחד מהצופים, תעשו מה בא לכם. אני אומר לכם מה עובד אצלי. לשאלתך, בשום פני ואופן, אני לא רואה לנכון מצב ששניהם באותו כיוון, וזה אשתי לא מתערבת לי בעסקים, אין לה מושג איך, מה, כמה, איפה, כלום. היא, יש לה את התחום שלה, לי יש את התחום שלי. אני בחיים לא רוצה שהיא תתערב לי בעסקים, כי אז אני ארגיש לא טוב. זה כאילו אני אתערב לה במטבח או בגידול ילדים. זה לא תחום שלי. אני לא חזק שם, ולא מתכוון להפריע לשם. אוקיי? זהו. אוקיי. אז אם נחזור שנייה לחלק הזה של, של האינפלציה, אז אחד מהדברים באמת שציינת שם זה הזהב בתור נקרא לזה אלמנט סולידי בתיק, בתיק השקעות. מה אתה אומר על העולם הזה של קריפטו? קריפטו זה עולם מצוין, אבל זה לא עולם סולידי, ממש לא. קריפטו זה עולם עם וולוטיליות עצבנית ביותר, שאפשר לעשות שם ים של כסף, ואני גם עושה שם אגב כסף, בין היתר. אבל זה לא תחום שאני מחשיב אותו בתור סולידי כמו זהב. Okay. ממש לא, ממש לא. בסדר כן. גמור. רציתי לשאול, ככה בהמשך לספר שלך, שדיברת באמת על... הזה. על הבנק הדיגיטלי בישראל.
כן. זה, התנך של היזם. כן. כן. אז היה לך רעיון, היה לך רעיון מאוד מאוד יפה. אז רציתי לשמוע, אתה שמעת כאילו על ה-1-0? לא רק רעיון, אלא גם יישמתי את הבנק הדיגיטלי הזה, זאת אומרת, זה לא היה בגדר רעיון, זה בגדר סטארט-אפ, עסק שכבר היה פעיל, קיים, עובד, בועד, עושה את כל מה שצריך, פשוט זה היה בשנת 2003. זה הכל. זה היה מוקדם מדי. אוקיי. היום אתה אומר, היה לזה יותר סיכוי. ברור, כי היום העולם הרבה יותר מודרני, הרבה יותר מתקדם. זה כבר, אתה לא יכול להפתיע היום מישהו שיש בנק דיגיטלי. ברור. אנחנו עוד עשינו את זה שתבין, אם נוקיה פשוטה ורגילה, אתה יכול להעביר כסף לבן שלך שכרגע נמצא באילת וצריך דחוף 20 שקלים, או לאיזשהו פרילנסר שעשה בשבילך לוגו, תוך שניות היית יכול להעביר לו כסף. אז בשנת 2003, נתקענו איפה? נתקענו בבנק ישראל כל כך אהוב שאמר, חבר'ה, בלי שאתם מתחברים לאיזשהו בנק קיים, אתם לא יכולים לעשות כלום. ובנקים קיימים אמרו לנו, חבר'ה, נחכה לסיבוב הבא. כי מי היינו? היינו זה שהם סטארט-אפיסטים, שמחים ומעניינים. זה לא בזירה שלהם בכלל. היום זה נושא שחי וקיים, כן, בכל מקום ובכל זה. פשוט הקדמנו את הזמן שלנו מאוד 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 מאוד. קראתי איפשהו שבאפריקה באמת דילגו על כל הנושא של בנקאות, נקרא לזה רגילה, ובאמת הם עברו לעבוד רק עם מובייל. זאת אומרת, לא צריכים סניפים, לא צריכים כלום. זה רק כאילו ממש דילגו על זה, לשלב הזה. העולם מתקדם לשם, לא יודע כרגע מה הולך בארץ, אבל כאן למשל בגיאורגיה כמעט ולא נשארו בנקים, סניפים. יש שתי בנקים גדולים שנשארו, כל השאר כבר מזמן עבר למובייל. בשביל מה צריך סניף? כן. אוקיי? וקריפטו עוד יעשה את השינויים הדרסטיים בכלל בבנקאות, שלא יהיה צריך בכלל בבנק, יהיה צורך בכלל בבנק, כן. עוד נגיע לרגע הזה, וזה ממש ממש קרוב. עוד מספר שנים אנחנו גם שם. אוקיי. שאלה שהגיעה באמת מאחד האנשים במשקיעים או היזמים אצלנו בקבוצה. נניח שאתה בן אדם שכיר, נמצא כרגע בזה, יש שכר מובטח, יש אם תעשה עבודה ממוצעת, אתה משלם על השעות שלך, על הזמן שלך, ואתה מקבל תמורתו כסף מסוים וכו'. איך באמת כאילו לעשות את הקפיצה הזאת או את המעבר הזה מהמקום הבטוח לצאת החוצה לעולם הלא נודע, נקרא לזה ככה? אתה לא יכול. יש לי ניסיון לא הגיוני בתחום הזה. אז שאתה מבין, כן? 8,000 יזמים שגידלתי, שזה רסמי, ואתה מבין כמה לא רסמי גידלתי, כן? עוד לא ראיתי מקרה מוצלח אחד, כאשר לבן אדם טוב בעבודה שכירה, ופתאום הוא הופך להיות ליזם מצוין. לא. הצלחות מטורפות זה כאשר בן אדם רעב, דחוק לפינה, חנוק, ואין לו שום ברירה אחרת אלא להפוך להיות יזם. אוקיי, ככה שאם לבן אדם יש משכורת מובטחת, אם הכל בסדר, חם לו, נעים לו, הוא באזור נוחות שלו ושום דבר לא יעזור לצאת משם. בן אדם צריך לקבל ביתה חזקה בתחת ונבוט חזק בראש, כדי שהוא יתחיל לעשות משהו עם החיים שלו. אוקיי. זה ניסיון של לימוד אנשים משנת 2007. עסקים, כן, שזה כבר 15 שנים, ועוד לא ראיתי יוצא מן הכלל, מהכלל הזה. אוקיי. בן אדם חייב להיות רעב, נקודה. בסדר. אז מה באמת היית, כאילו, אם עכשיו אני לצורך העניין, יש לי, השאלה באמת הכי נפוצה בקהילה, עד כמה שזה נשמע נדוש. יש לי, אני היום שכיר,
כך וכך, אשתי שכירה וכולי, יש לי איקס כסף לצורך העניין. כמה? מה זה איקס כסף הזה? 100,000 שקל, 200,000 שקל, 300,000 שקל, סכומים כזה. מה נקרא לזה, מה כדאי לי לעשות מחר בבוקר? זה ללכת, להפסיד את כולם בשביל להיות רעב, לצאת ליזמות, להשקיע אותם, כאילו, מה הסיכוי שלי להגיע לאיזשהו חופש כלכלי או משהו כזה? אתה מדבר על שכירים נטו. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים כאן על יזמים, אנחנו לא מדברים כאן על בן אדם שיש לו כבר ניסיון בהשקעות, שכיר שאסף וצבר כמה שקלים בצד. כן. את הכסף הזה צריך להשקיע בהקמת מיזם כלשהו, סטארט-אפ כלשהו, מיזם כלשהו, כדי להפוך להיות יזם. כי בלי הידע ביזמות, יהיה קשה מאוד לעשות משהו נורמלי עם הכסף הזה. אוקיי. למרות שהוא לא רעב? לא למרות שהוא לא רעב, הוא צריך להיות קודם כל רעב כמובן. אוקיי. הרעב צריך לבוא, כן. הבנתי. הוא צריך להיות רעב לעוד יותר כסף, וברוך השם ישראל נותנת מספיק, ביתה מספיק חזקה כדי שבן אדם יהיה רעב, רעב, כן? כי 100,000 שקל היום בישראל, זה אתה יכול לתלות את זה בטואלט, בשירותים וליהנות מזה. זה כלום. כלום, אתה לא יכול, זה אפילו לא דמי כניסה לבית, זה פשוט כלום. כלום. אוקיי. כסף הזה במקרה הטוב יספיק למשפחה של שלושה ילדים, במקרה הטוב יספיק לשלושה ארבעה חודשים של מחיה, הישרדות, זה הכל. זאת אומרת, זה לא סכום שאפשר לבנות עליו איזשהו עתיד, או איזושהי הכנסה פסיבית, או משהו בסגנון. אוקיי. דרך אגב, מה אתה אומר באמת על המושג הזה של... של חופש כלכלי, אתה חושב שזה בכלל צריכה להיות מטרה? למה לא? למה לא? זה מצוין. אולי לשתות מאי טאי על חוף עם קוקוסים זה לא בכך ה... מי אמר שחופש כלכלי זה דווקא קוקוסים במאי טאי? אוקיי. אני חי בחופש כלכלי. פעם רביעית, כבר מגיל 35, יצאתי לפנסיה. פעם רביעית, כן, שתבין, כי משעמם בפנסיה. והפעם זה לגמרי חופש כלכלי, כי אני עוסק במה שמענה אותי. חופש כלכלי זה כאשר אתה יכול לעסוק במה שעושה אותך מאושר, בלי שאתה חייב לעסוק בזה. זה הגדרה של חופש כלכלי. חופש כלכלי זה כאשר אתה יכול לנסוע לאן שבא לך, עם מי שבא לך, לכמה זמן שבא לך, ולעסוק במה שבא לך. זה חופש כלכלי, ולאו דווקא עם קוקוס במייטאי. אוקיי? הסיפוק הכי גדול בן אדם מקבל לא מקוקוסים, כי קוקוסים עוברים די מהר. מקסיום חודש אתה משתגע שם, מקסיום חודש. אוקיי? הענה, הסיפוק האמיתי זה כאשר אתה עוסק במשהו שמהנה אותך. זה מה שאני עושה היום. אוקיי. כששואלים אותי, למה אתה מחלק את כל הספרים שלך בחינם? למה אתה מעלה ביוטיוב כל כך הרבה תוכן בחינם? תוכן שאפשר למכור אותו. אני אומר לו, כי אני נהנה מזה. כסף כבר לא מזיז, אז אני פשוט עושה מה שבא לי. אוקיי? אוקיי. וזה החופש הכלכלי האמיתי. אוקיי. מה היית אומר? היום באמת מבחינת האינטרנט יש המון עושר. המון ידע, המון מידע, וגם לצערי גם לא מעט אנשים שהם נקרא לזה שרלטנים וכולי. איך באמת אפשר לבחור? איך אפשר לדעת על מי לסמוך, ממי לקחת את המידע? איך אפשר כאילו להתפקס בשביל נקרא לזה לצאת לדרך, לעשות פעולה? תוצאות, פשוט תמיד תסתכלו על תוצאות של בן אדם. בן אדם שנגיד פתח איזשהו קורס באיזשהו תחום, כן? נגיד, לא יודע, איך לעשות כסף. פשוט תסתכלו מי זה הבן אדם הזה. רואים אותו בכלל, הוא מראה את הפנים שלו או לא. אם אין פנים, חבל הזמן. בן אדם, במה הוא נוסע? אם בן אדם מדבר על כסף, אוקיי, תראה לי במה אתה נוסע, איפה אתה חי, מה אתה עושה, את מי לימדת. אוקיי?
זאת אומרת, תמיד להסתכל על תוצאות. אם רופא שיניים אומר לך שאני ארפא לך שיניים, אבל בעצמו עם שיניים רקובות, אל תלכו לרופא שיניים הזה. אם בן אדם מלמד אתכם לשחות, אבל בעצמו לא לקח אפילו אליפות של עיר, או אליפות של שכונה, אל תלכו אליו. זה לא בן אדם שיודע לשחות באמת. אם בן אדם אומר לכם שאני יודע לקדם אתרים, ואני מקדם אתרים מצוין, אבל האתר שלו בעמוד 6058 בגוגל, אל תלכו אליו. אם בן אדם אומר שאני יודע לקדם, אני אקדם אותך בפייסבוק, אבל הפרופיל שלו, כן, או הפרופיל העסקי שלו בתחת בתיזרנבי בפייסבוק, אל תלכו אליו. אם יועץ עסקי אומר לכם שאני למד אותך לעשות כסף, אבל בעצמו נוסע באוטובוס וחי במשכנתה, אל תלכו אליו. מה לא ברור בזה? זה הרי כל כך קל ופשוט. תבחנו את הבן אדם לפי תוצאות. אוקיי? זה הכל. זה הכל. יוצאים כל מיני יועצים עסקיים, אני אלמד אותך, מה אתה שווה, מה אתה מסוגל לעשות בעצמך? במה אתה נוסע? למה אני מדגיש נושא של כסף כן בתחום הייעוץ העסקי? כי בתחום של ייעוץ עסקי זה כסף, והתוצאה שלך זה מה עשית עם החיים שלך. למה אנשים מגיעים אליי מארצות הברית, מקוסטה ריקה, מישראל, בטיסות של 12, 15, 18 שעות, מבזבזים ים של זמן, משלמים לא מעט כסף, כי הם יודעים לאן הם מגיעים. הם יודעים שהם מגיעים לבן אדם שיש לו יער פרטי, בן אדם שנוסע בלקסוס שעולה 1,700,000, בן אדם הזה הוכיח משהו בחיים שלו. אוקיי, בן אדם הזה יודע איך עושים כסף. אז באים אליי. לא בגלל ש... אני לא אמרתי עכשיו את זה כדי להתגאות ולהגיד, תראה איזה יפה אני. לא, פשוט יש פרמטר לבדיקה. ואצל יועץ עסקי פרמטר לבדיקה זה כסף. ומה התוצאות שהבן אדם הזה השיג? לכמה אנשים הוא עזר? אותו פרמטר, כמו שאמרתי, הבאתי ים של דוגמאות בתחום של רפואה, בתחום של בריאות, בתחום של, נגיד, באת לאיזשהו דיאטולוג, והוא רוצה ללמד אותך להיות רזה, אבל בעצמו שוקל 180 קילו. What the fuck? לאן אתה נדחף? תגיד לי. תגיד לי, מה אתה רוצה בדיאטולוגיה ומה אתה רוצה אצל דיאטולוג הזה? פתח עיניים, בחיית, פתח עיניים. אוקיי. אתה לוקח יועץ עסקי, ויועץ עסקי הזה אומר לך, בוא ניפגש באיזשהו לובי בבית מלון. למה? כי אין לי משרד משלי. זה כבר אומר משהו על בן אדם. זה כבר אומר משהו על בן אדם. לבן אדם אין משרד, הוא מגיע לשם ברגל, ללובי הזה. איזה יועץ עסקי, אלק. אוקיי. איזה יועץ עסקי. אוקיי, אז תמיד להסתכל פשוט על תוצאות של בן אדם, שאליו אתם הולכים. תוצאות שלא צריכות לדבר בעד עצמם. כן. אוקיי. אז באמת רציתי, נקודה שבאמת זה, הרי יש לך, כמו שאתה אומר, ארבעה ספרים, הרבה תוכן ביוטיוב וכולי, אז מה בדיוק, אתה אומר שאנשים מגיעים אליך ומשלמים זה, אז לצורך העניין, מה ההבדל בין התוכן החינמי שאתה מוציא ובאמת משחרר לכולם, ומה מקבל, נקרא לזה, מי שבא אליך בשונה? מה זה, זה שלב הבא, זה איזשהו סוג של תהליך אחר? שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. כל הספרים, כל התוכן שאני מחלק בחינם, זה תוכן מדהים ומצוין שלגמרי אפשר ליישם אותו. זאת אומרת, זה לא שהם דיבורים, דיבורי סרק. אבל כאשר בן אדם מגיע אליי, הוא רוצה לקבל תשובה פרטית. זאת אומרת, שאני אלמד את הסיטואציה הפרטית שלו, ואתאים לו תשובה מדויקת, כמו מפתח למנעול. זאת אומרת, הוא לא רוצה לאבד זמן, שנים, הלימוד, ניסויים, ניסיונות, הוא רוצה לבוא למקצוען, ושהמקצוען הזה יעשה ניתוח למקרה ספציפי שלו, וייתן לו פתרון מתאים בול בשבילו. על זה אנשים משלמים כסף. וזה בא רק מניסיון, כמובן, כמובן. אוקיי. כן. בסדר גמור, ככה לפני שאנחנו מסיימים, יש איזה משהו שאתה רוצה להגיד לקהילה? למסור משהו? המון הצלחה קודם כל, המון בריאות והצלחה, וזה שאתם בכלל נמצאים בקהילה כלשהי זה כבר אומר משהו, זה כבר אומר שתהליך החיפוש התחיל אצלכם. אז קודם כל הצלחה, לא משנה איך, עם מי, העיקר שתצליחו, כן? ושנית, כנסו לאתר, aishavit.com, יש שם את כל המידע שלי בחינם, לא גובה עליו תשלום, כן? לפחות בדף הראשון, לא בדף הייעוץ.
ושם תקבלו ים של תוכן מצוין. ביוטיוב, באתר, בפייסבוק, לבריאות. זהו. מעולה. אם אני יכול להיות יעיל במשהו, לעזור במשהו, בשמחה רבה רבה. מעולה. יופי. תודה רבה, אלי, על הזמן שלך. תודה על לך. על התוכן המדהים שאתה נותן, על זה שענית על שאלות שעלו פה מהקהילה. ואני בטוח, אני בטוח שאנחנו נשתמע בהמשך. בעזרת השם, בעזרת השם. המון תודה, המון הצלחה ויום בריא שתהיה לכם. תודה רבה. ביי. תצליחו.